אני שמח להזמין לכאן לפאנל את אורי זך, מפיק מוזיקלי ומרצה בקריאה אקדמית אונו. את צחי אליהו, איש טלוויזיה ופסיכותרפיסט. זאביק דרור, מנהל יחסי ציבור לאומנים. ונדב גזונטייט, מנהל אומנים וסטודנט בקריאה האקדמית אונו. ותכף, אני אקח את המיקרופון הזה איתי, נכון? ותכף יצטרף אלינו גם גדי גידור. הוא פה, קבלו אותו. גדי גידור, רק נאמר למי שלא מכיר, מומחה בפיתוח עסקי וניהול תהליכי מסע ומתן לבניית אסטרטגיה ושיתופי פעולה. שלום, ערב טוב לכולכם. אורי, אני רוצה להתחיל איתך. כי אני רוצה להבין, הרי אנחנו באים לדבר כאן על העניין של שיווק ואסטרטגיה של אומנים ושל אומנות, ואני רוצה לשאול אותך בתור מי שנמצא באולפני הקלטות עם האומנים, עד כמה תהליך היצירה יש בו גם שיקולי יחץ, שיווק, מסחר? רק אל תגיד לי שאין בכלל. לא, להפך. אפשר להגיד אפילו הפוך, שגם אם אתה נכנס לאולפן ואומר מלכתחילה, אני חף מכל החלטה אומנותית בראי של שיווק עסקי, אז אתה עדיין מתייחס לזה. זאת אומרת, העניין הזה של היחסי הגומלין בין אומנות לבין הצלחה מסחרית קיים בכל התחומים של האומנות עוד משחר ההיסטוריה. וכל בן אדם שבעצם נכנס לאולפן צריך בעצם להבין איפה נקרא לזה השוק הנוכחי בעידן המודרניזציה, בטח שהיום, איפה הוא תופס אותו ברמה האומנותית. כי יכול באמת להיות אנשים, יכולים להיות אנשים שייצרו תכנים שהם מאוד מאוד up to date, מאוד מאוד מתאימים, שמה שנקרא, איך אומרים, עם כפית זהב לפה ליחץ ולשיווק, וגם יכול להיות דבר להפך. והפתעות יש תמיד, זאת אומרת, אני נותן המון פעמים דוגמה לסטודנטים שלי, שכשנורה ג'ונס קראה את העולם עם אלבום שכולו על, על, על גבול הג'אז, באמת, כאילו פולק על גבול הג'אז בתקופה שכבר ביונסה עשתה פליקלקים באוויר וליידי גאגה התחפשה בכל קליפ למשהו אחר, אף אחד לא צפה שזה יהיה להיט כזה מטורף, ולא רק משהו נקודתי, אלא באמת גם בארצות הברית וגם באירופה. אז בגלל זה אני אומר שבסופו של דבר, כשאתה נכנס לאולפן, אם אתה באמת אומן אמיתי ואתה רוצה שיכירו אותך ויבינו את הסיפור שלך, אז תעשה באמת מה שאתה רוצה לעשות, מה שאתה באמת רוצה להגיד לעולם. והמון המון פעמים יכול להיות שהעולם באותו רגע יקבל ויאמץ את זה בחום, ויכול להיות שזה לא יקרה לעולם, והסיפורים הכי מטורפים, כמו עכשיו יש את הסדרה הזאת של ון גוך, שבעצם בחייו מחר ציור אחד, ואחרי מותו פתאום נהיה היסטריה, וזה נכון גם לגבי מלחינים קלאסיים, ונכון גם לגבי אומנים. אז זה בעצם ה... עכשיו, קח אותנו רגע לתוך האולפן. איך זה נוכח בשיח? נניח, אתה והאומן יושבים ועובדים על שיר. איפה השיקולים האלה נכנסים בשיח ביניכם? קודם כל, כי הפורמט של שיר השתנה. זאת אומרת, אם לפני בערך 15 שנה שיצאו אלבומים הראשונים שאני הייתי מעורב בהם, כל מיני מירי מסיקה ואיה קורם ודלומי ורובס. אנחנו עדיין... נלשין למירי שאמרת כל מיני מירי מסיקה. כל מיני. מירי כל מיני מסיקה זה בכלל. אבל באמת בתקופה הזאת העיקר היה שירים. הנושא הזה של ביטים, של כל החדירה המסיבית של ההיפ-הופ, של ה-R&B, של הראפ, של הנקרא לזה סמי-ראפ גם, כי היום זה גם מעורב, זה משהו שכמעט כמעט ולא היה נוכח לפני 20 שנה. היום בעצם שמגיע מישהו לאולפן, קודם כל ברמת השיר, האם אנחנו מטפלים בשיר, או האם אנחנו מטפלים בביט, מה המטרה שלנו? המטרה שלנו היא בעצם לרגש, או להיות up to date ולהיות במרכאות מגניבים ועדכניים, ולפעמים גם יש המון המון פעמים שאתה מנסה להשלים את זה. זאת אומרת שאם אתה אומר, אוקיי, אם יש לי שיר מסוים, שהוא עדיין שיר בפורמט, נקרא לזה של old school, אז אולי באמת להלביש עליו איזושהי הפקה שתייצר קונטרסט בין השיר לבין בעצם כל מה שעוטף אותו, כל הציפוי, כל הבגדים שבעצם אנחנו מלבישים את השיר. ובאמת אחד מהשיקולים של הפקה מוזיקלית זה לנסות גם להבין מה יעשה טוב לאומן. זאת אומרת, לא כל אומן שהוא בן 20 פלוס בדור הזה, יכול באמת להיות אומן של ביט, למרות שעכשיו זה נורא פופולרי, וגם ברשתות, ובטח בכל מיני מדיות יותר קצרות מועד, כמו אינסטגרם וטיק טוק וכאלה. לא לכל אחד זה מתאים. אז תלוי מה הכי נכון לאומן.
עכשיו תגיד, במאזן הכוחות בין היוצר ליצירה, אנחנו הרי חיים בעידן שאנשים קצת מנופחים מחשיבות עצמית, ומתעסקים כל היום בעצמם, אפרופו ברשתות החברתיות. אין להם ברירה אחרת, אנחנו דורשים את זה מהם ברגע שהנחתנו עליהם את הקידום העצמי באינסטגרם ובטיק טוק ובכל הרשתות, אנחנו כופים עליהם להיות בעלי חשיבות עצמית. זה בקידום, אבל עוד לפני זה שוב, בתהליך היצירה, מה יותר חשוב, היצירה או היוצר? תשמע, זה כמו לשאול מה יותר חשוב, הילד או האבא. זאת אומרת, בסופו של דבר הם מגיעים מאותו די-אן-איי. בוא נאמר ככה, יוצר שלא מחובר ליצירה שלו, יש פה בעיה מהותית באסנס, מההתחלה. זאת אומרת, אם מישהו בעצם כותב יצירה, ויכול לקרות מצב כזה, שמישהו כותב יצירה על מנת להצליח, על מנת להתפרסם, התיאוריה שלי אומרת שלאורך, אני תמיד אומר שקריירה של אומן זה כמו ריצת מראטון. שבמטראז' הראשון אתה לא יכול להבין כלום. בקילומטר ה-30 כל אחד כבר מבין איפה הוא נמצא. ואם יבוא יוצר שהוא יהיה לא נאמן לעצמו, וייצר איזשהו משהו רק כדי להצליח, אז שוב, יכול להיות בתור אומן, בתור בן אדם שמייצר את הפרודקט, הוא יכול לייצר מזה קריירה של שנים קדימה, ולהיות מאוד מאוד מצליח. אבל בתור אומן תהיה פה סתירה פנימית, וזה לא יחזיק יותר מדי זמן מעמד. גדי, פה אני מכניס אותך באמת לדיון, כי יש איזה מתח בין הרצון מצד אחד לשמר איזה קול ייחודי של אומן, ומשהו שכמו שאורי אומר נאמן לעצמו, ומצד שני, אתה רוצה בסוף שזה יענה אולי על כל מיני דרישות חברתיות, או כל מיני ציפיות של הקהל? אני קודם כל אחלוק עליך קצת. כמו תמיד. אנחנו כבר 20 שנה. קצת. זה לא לחלוק כמו שלתת תמונת מצב שאני חושב משקפת נאמנה את מה שקורה כרגע בתעשיית המוזיקה, ואני אתן היסטוריה קצרה. תעשיית המוזיקה המודרנית או הפופולרית, איך שתרצו לקרוא לה, קיימת בעצם 70 שנה. משנות ה-50, אני לוקח ככה פחות או יותר מאלוויס ועד ימינו. בעידן ההוא, הכותבים הם העניין. זאת אומרת, ניקח את זה לישראל, נומי שמר, דובי זלצר, מתי קספי, סשה ארגוב, הענקים, וילנסקי. אם הם כתבו את השיר, לא כל כך משנה מי שר אותו, איזה להקה צבאית זאת, מי הסיבה שלה. ככה גם הציגו הרבה פעמים ברדיו את השירים, אמרו בהחלט, שירם של בהחלט, חיים חפר. בהחלט, זה היה חפר, חותם של איכות, נכון. עכשיו, זה נכון בשנות ה-50, זה נכון בשנות ה-60, זה נכון אפילו בשנות ה-70 עדיין, וכותבים גדולים עד היום, אם תיכנסו לספוטיפיי וכולי, תראו את הפלייליסטים של הכותבים הגדולים. שנות ה-80 נכנס גוף קטן שנקרא MTV ומשנה את כל חוקי המשחק. לא רק שהוא מאלץ חברות תקליטים פתאום להשקיע בקליפים מיליונים, מה שמשנה לגמרי את כל המודל העסקי, אלא שפתאום מייקל ג'קסון ומדונה נהיים יותר חשובים ממי כתב להם את השיר. כי כל הפן הוויזואלי הוא זה שכרגע נותן את הטון מבחינת שיווק מוזיקה. אז עברנו מיוצר למבצע. עכשיו אנחנו נכנסים, או אנחנו בתוך עידן, ככה מרגיש לי, שזה כבר לא היוצר ולא המבצע, זה היצירה. וזה מה שאתה שאלת. אני חושב, לצערי הרב, אבל זה לא משנה אם אני מצטער או לא, של היצירה היום בתוך עולם של 100,000 שירים חדשים ביום, בליל דיגיטלי, שיטפון דיגיטלי אינסופי, ולעומתו תזזיתיות והפרעת קשב גדולה מאוד מצידנו כצרכנים, אני חושב שבעולם כזה אין קונטקסט כבר לשיר. זאת אומרת, זמן ומקום, אם אנחנו זוכרים את השיר ששמענו בדייט הראשון, או את השיר ששמענו בערב שברסלונה ניצחה, אין את זה כבר. היות והכל יוצא ונעלם ובא והולך בשיטפון בלתי פוסק, אין זמן ומקום נורא ברור לשיר. אתה לא בהכרח זוכר איפה שמעת את זה, אתה פשוט מוריד אותו לפלייליסט וזה נהיה חלק מבליל אינסופי. היצירה כיום, אם היא מצליחה לצוף מעל הטרפת הזאת, ולתקוע יתד במודעות הקולקטיבית, אף אחד לא ישאל אותך מי היוצר. יש לי שתי בנות חיילות בבית, הן באות, אני נורא שמח שהן עושות את זה, הן משאירות אותי מעודכן, באות אומרות, אבא, אתה חייב לשמוע שיר, תמיד אני שם את האוזניות, נגמר השיר, אני אומר, וואו, איזה יופי, מי זה? הן עושות לי. זה לא מעניין אותם. לא רק לא מי היוצר, גם לא מי המבצע בדרך כלל, אלא אם זה שיר שלישי ורביעי של אותו מבצע, ואז כבר יש סיבה להתחקות אחריו. אז החשיבות כיום היא ליצירה, חד משמעית ליצירה, והלוואי והיוצרים יעשו יותר ויותר כסף מההצלחות האלה, כי כרגע זה המצב החמור, שיצירה מתגלגלת והיוצר לא רואה מזה נחת. אז ממה שאתה מתאר בכלל אין התעסקות בעניין של הקול של האומן. אני חוזר לשאלה ששאלתי, הקול הייחודי.
פה לדעתי אמיתי צודק לגמרי, זה נורא תלוי בקריירה. אם זה סינגר סונגרייטר, ואנחנו עובדים מתוך עולם של אינטגריטי מוזיקלי, אז היוצר חשוב, הקול שלו חשוב, ואי אפשר להבדיל בין היוצר ליצירה. אבל אם אתה מדבר על שירים שיש להם חיים, אגב, הפאנל הקודם, תוך כדי פרסומות או בסדרות וכו' וכו', היצירה היא חיה בפני עצמה במין וקום שהוא מאפיין את העידן הדיגיטלי, וזה משהו אחר לגמרי. הקול של האומן הוא לא כך חשוב. אגב, אתה נכנס לעידן ולשאלות עוד רגע של זמרים וירטואליים. יש כרגע כבר בפלטפורמות השונות זמרים וירטואליים שמייצרים עשרות מיליוני סטרימס. לא ראיתי שלאחד הצרכנים יש בעיה עם זה שהזמר הוא לא אמיתי. עכשיו, זאביק, אנחנו דיברנו על מה שקורה בתוך האולפן, בשלב של הכתיבה, בשלב של היצירה. יחסי הציבור מגיעים רק אל המוצר המוגמר? מה פתאום? מה פתאום? אני אצטרף אליהם ואני טיפה אחלוק. דווקא ממשהו שקרה ממש ב... שבוע שעבר אני עובד עם איזשהו אומן, איזה אייליסטר חדש, אנחנו עוד לא יצאנו החוצה, ואנחנו עושים תהליך כי הוא כבר קיבע את מעמדו, ויש עניין שהוא עשה את השיפטינג אלינו, רוצה להיות סופר רלוונטי. ואנחנו עוברים על השירים של האלבום, יש מלא סקיצות, ופתאום יש איזה שיר שהוא נורא יפה, אבל הוא פלטי, ואני אומר, בוא שנייה נשמע את זה, ונשמע גם את סם סמית רגע, את מה הוא עשה בשיר שהיה בטופ 5 בכל העולם, בכל המצדים, ושהוא הגיע לכאלה, אז אולי אפשר לעשות כזה סאונדים שיבלטו מעל ה-2000 שירים שיוצאים כל יום, ואז בשיר אחר שפתאום הוא כותב מעצמו שהוא איזה שיר שטות כזה, עם כל מיני חרוזים כאלה של טרנטינו, ותתתה, אמרתי לו, אז למה לא לעשות חרוזים של להכניס גם טיפה טיק טוק, זה גם ככה איזשהו נונסנס כזה, שבלי מילים כזה, שזה לא משנה מה, אז בוא... ניתן גם מילים שהן רלוונטיות ליום, ולא רק על מה שאתה גדלת, ואז אומר, אבל זה אני. אמרתי לו, זה אתה, אבל הקהל בחוץ זה הוא, ואפשר לעשות איזשהו גשר בין היצירה שלך לבין המישהו, כי זה בסוף נהיה משהו משותף. once אתה כאילו יוצא, אתה לא עושה את זה בשבילך רק, אולי פעם יוצרים יצרו מתוך זה שלהם, אבל היום רוצים את הדבר הזה, רוצים את החיבור עם הקהל, רוצים את ההשמעות, רוצים את האהבה הזאת, וצריך להתייחס גם לצד השני, לא להיות אגואיסט. יש איזשהו דו שיח, ובדו שיח הזה, אני ומי שעובד איתי צריכים להיות, לראות איך מייצרים את הגשר הזה. גם אם זה איזושהי התערבות ביצירה, איזושהי פתיחת צוהר לעוד עולם, לעוד איזה קו מחשבה, וזה לא רק עם אומנים, זה אגב בכל דבר. אבל רגע, תגיד לי, כשאתה יושב בחדר ישיבות כזה, עם אנשי מוזיקה והאומן וזה, ואתה זורק הערות כאלה, א', איך אתה מרגיש עם עצמך בסיטואציה הזאת, כי הרי אתה לא מוזיקאי, וב', איזה פידבקים אתה קולט מהסביבה? זאת אומרת, יש הרמות גבה, יש איזשהו צקצוק, על איך הבחור הזה מעז בכלל להתערב? אני לא מוזיקאי, אבל התפקיד שלי עם כל הכוח, ולא משנה אם זה קניון או מותג ביגוד או מותג בנקאי או כרטיס אשראי או מסעדה או שף, אני בסוף התפקיד שלי הוא להכניס כסף לקופה. אני צריך שאותו מוצר יביא כסף. זה הדבר. ובשביל להביא את הכסף, אני צריך לחשוב על השיווק, אני צריך לחשוב איך אני עושה את הדבר הזה שהקהל ירצה. אני לא רק לוקח איזה משהו מוגמר והנה אני מנגיש אותו. ועדיין אני מניח שיש הבדל מנקודת המבט שלך בין אם אני משווק עכשיו קניון או אם אני משווק עכשיו אדם יוצר שאתה יודע שם את הלב שלו על השולחן. נכון, כי צריכים להיות הרבה יותר עדינים, הרבה יותר רגישים, וכל אחד יש לו גם את הגבולות שלו. יש אומנים שאני עובד איתם שהם מאוד קנאים ליצירה שלהם ואי אפשר לשנות כלום. ולפעמים זה מצליח ולפעמים זה לא מצליח, והתפקיד שלי הוא לעשות שזה יצליח, אז אני בעדינות מנסה לעשות איזה רישף למשהו מסוים. אתה יודע, זה לא רק בשירה, זה לפעמים גם בהתנהגות. נגיד אנחנו מכירים איזושהי אומנית שפתאום נהיה לה פתאום איזה דיבה מומנט, זה דרש התערבות חמורה, לא בעדינות. לא, אבל זה לגבי התנהלות. אני שואל לגבי התוכן, לגבי היצירה. אתה יכול לתת לנו סתם. אתה יודע מה? אפילו בשם הקוריוז. ההתנהלות והיצירה וההתנהגות, זה בא מאותו מקום. זה נובע מאותו בן אדם בפנים. וכדי
שלא משנה האומן, אנחנו עכשיו בפאנל על, על, על אומנים יצליח, אנחנו צריכים שדבר על אומנים, תהיה איזושהי התאמה למציאות בחוץ, וצריך לשקף את המציאות בחוץ, לא משנה אם זה אל מול התקשורת, אל מול הקהל, אל מול קולגות. תן לנו רגע, בוא, אנחנו בפורום אינטימי ואקסקלוסיבי. תן איזה אנקדוטה על שיר להיט שכולנו מכירים, שיש לך שם איזו תרומה צנועה בו, שישבת בחדר ואמרת, צריך להוסיף ככה, צריך להוריד ככה. אסור לי. אסור לי, אבל אני יכול להגיד לך שלפני לא מעט שנים, היה ריב מאוד, ריב, ויכוח גדול, היה לי ממשה פרץ, שקיבלנו את זיקוקים, ואני התעלפתי, כי אם אני לא מחובבי הז'אנר של המוזיקה המזרחית, אבל הבנתי מה הקהל הזה רוצה, ופתאום מגיע זיקוקים, הוא היה כל כך יפה. שמוליק נויפל. נכון. מלחין. טל רביב ושמוליק נויפל דיכין. כן, נכון. אני אחכה, אני יודע מה אתה רוצה להגיד, תמתין, הוא יסיים ואז. מתי השלב שאני מתערב. כן. והשיר היה מהמם, וברור שהוא יהיה בתוך אלבום, אבל לשכנע אומן ששם האלבום צריך להיות על שם שיר שהוא לא כתב ולא היה מעורב בו, ושהוא יהיה הפילר שלנו, הוא יהיה חוד החנית, עוד פעם, זה שוב אותו מוצר, זה כמו בקולקציה, אנחנו הולכים על המחויית, אנחנו הולכים על הג'ינס, אנחנו הולכים על הכתיפה, על איזה טרנד אנחנו, זה כמעט בכל דבר, על מה מוצאים החוצה, על מה הסינגל ומה שירים בתוך האלבום. אז אני רק אשלים את האנקדוטה שלך, שתבין למה אורי ואני מחייכים אחד לשני, כי אני פתאום קולט שהשיר הזה זיקוקים פשוט חבות מכל הכיוונים, כי עוד לפני שהוא בכלל הגיע אליכם, הוא היה של מירי. וגם אצל ריטה. יש הרבה סיפורים כאלה. זיקוקים באמת נכתב על ידי קופירייטר בשם טל רביד, אני חושב. טל רביב ממקן אריקסון. טל רביב. ושמוליק נויפלד הלחין אותו, ובאמת עשינו סקיצה עם מירי עוד לפני הלחן שאתם מכירים, וזה לא עבד, ואז אני הלחנתי את הטקסט הזה גם בעצמי, ויש כבר שתי סקיצות של מירי שרה את זה. אחרי כמה זמן היא החליטה לשחרר את השיר הזה, משם זה עבר לריטה. די כמו השיר כל הציפורים שנהיה להיט שאיזר עשה להראל סקאט, שהתחיל אצל קרן פלס ברימון, המשיך אצל מירי, המשיך אצל ריטה, ואני תמיד טוען שהסיפורים האלה הם סיפורים מטריפים, ויש לכל אומן לפחות בין 5 ל-10 שירים שהם להיטים שהוא ויתר עליהם, ואני חושב באמת שכל שיר בסופו של דבר מגיע למקום שהוא צריך להגיע אליו, ומגיע לבית שלו ומגיע לאומן שלו. הרי ברור לכולכם שזמרים בלבל של הראל, של מירי, של קרן, של ריטה, זה חבר'ה טובים, הם יכולים לשירים, יודעים לבצע שירים, ועצם העובדה שהם ויתרו על השירים האלה, שבשלב היותר מתקדם נהיו באמת ליטי ענק, אז אני אומר, איך אומרים, זה הכל זה מלמעלה, כמו שאומרים. וזה גם משרת את הטיעון של גדי, על זה שהיצירה בעצם היא הדבר, בעצם מהסיפורים האלה עולה, שהשיר הזה מדלג בין אומנים, בסוף השיר נשאר. לא, עשית עכשיו אחד ועוד אחד שוב שמונה. קפצתי להסקת מסקנות, אתה אומר. זה תמהיל של כל כך הרבה דברים. אוקיי. שבסופו של דבר זה... אתה גם מדבר על מבצעים שמשתייכים לדור שבו, כמו שאמרתי, הדור הזה שבו המבצע... גדילה. כן. בתור מדריך אומנים. הדור שבו המבצע הוא העניין, שהתחיל עם ה-MTV, אלה הזמרים שפה אמיתי ככה מזכיר, והם כולם, כל אחד ואחד מהם, ווקליסט משכמו ומעלה. כשאמרתי לך מה קורה היום, היצירה לאט לאט מתנתקת מהמבצע רק בגלל האופי שבו אנחנו צורכים את המוזיקה. אוקיי, עכשיו בואו נדבר רגע שנייה על איך בכלל מייצרים אומנים. ואני רוצה לפנות בעניין הזה קודם כל אליך צחי. אנחנו התרגלנו בשנים האחרונות, ובשנים האחרונות זה בערך 20 שנה האחרונות, שדלת הכניסה הראשית לתעשיית המוזיקה היא תוכניות הריאליטי, ריאליטי עשירה. כן, תשמע, הריאליטי, שממש בשנה הזו חוגג 20 שנה מאז נינט ושירי, אני הצטרפתי לעולם הריאליטי עם עלייתה של The Voice. אני חושב שתפקידי היה לא לייצר, תפקידנו היה, אני זוכר שאומנים סיפרו לי בעונה הראשונה של The Voice, כמה הם מאושרים מזה שכבר לא צריך לשלוח לחברות תקליטים, אתה יודע, דמויים ולהקליט, וזה מגיע ואין לדעת באיזו ערימה גדולה זה מצטבר.
ובסופו של דבר, הריאליטי באמת ייצר, אתה יודע, נגיד קודם כל לחבריי, לקולגות מטדי הפקות וכוכב נולד, ייצר ועיצב על המסך המון זמרים טובים שעד היום עומדים במבחן הזמן. שיכול להיות שבגלגול אחר אנחנו לא יודעים, אתה יודע, איפה הם היו מגיעים, לאן מרינה הייתה מגיעה, לאן הראלה מגיעה, ועוד רבים וטובים. הריאליטי באמת נתן במה להמון אנשים דרך הטלוויזיה. כלומר, גם היום דרך אגב זה נשמע קצת פסה, כי אני חושב שהטיק טוק והאינסטגרם כבר לקחו מהטלוויזיה כבר את המושכות, והיום בעצם כל ילדון בן 16-17 משדר מתוך הבית שלו, באולפן הביתי שלו, והוא עושה את זה מדהים, הוא עושה את זה באזור שמאוד מאוד נוח לו. דיברנו מקודם, זאביק הזכיר, אני אחלוק קצת עליך, על המקום, על המקום של, של האישיות, אתה יודע. אני חושב שהיה מאוד נוח, זה, אני אגיד ואני גם אסתור את עצמי, היה מאוד נוח לאמנים להגיע ולספר בריאליטי מי הם. כלומר, ניתנה להם הזדמנות באמת להגיע ולהראות את הכישרון שלהם. עם הזמן, כמובן, אתה יודע שזה עובר מערכת ועורך ובמאי וסטייליסט. אבל אני חושב שהיום הבעיה, דיברת ושמעתי את זה והבנתי כמה נולדתי, כלומר, אני מבחינתי בין 60-70 באהבה שלי למוזיקה. כי היום באמת, אני לא חושב, אני מטפל היום, אני פסיכותרפיסט. ועשיתי שיפט קצת ממלהק למטפל, ובאים אליי לקליניקה לא מעט אמנים, אנשי במה, זמרים, והמיין אישו שם שמדובר זה באמת איפה האותנטיות שלהם, אל מול ההצלחות, אתה יודע, של כל מה שקורה היום בפסקול של המוזיקה הישראלית. כלומר, לא מעט אמנים, אגב, בני 20, 30 וגם 40, הולכים לאיבוד בשאלה מי אני, מי אני. כי פתאום נהיה עולם כזה שהכל מאוד קצבי, ואיך נדב ואני מדברים הרבה. כלומר, ברפרוש, אתה יודע, אם זה לא תפס אותך, יש לך כמה, 7-8 שניות, אם זה לא תפס אותך, אינך עוד, אתה יודע. וזה עולם הרבה יותר קשה. היום, בטח לאמנים הבוגרים יותר, שפתאום חוקי המשחק השתנו להם. אז אני חושב שהריאליטי עוד בתקופתו, כן אפשר איזה מקום אותנטי לזמרים, לזמרות, לככב על המסך, להבין קצת מי הם. אני זוכר שיובל דיין בעונה הראשונה של The Voice, רק שהאודישן הראשון שלה יצא בזמנו, היא לא הבינה מי היא בכלל. היא לא הבינה, רק שזה יצא החוצה באתר של רשת וזה זכה למלא צפיות, אז היא פתאום באה אליי והלסת נשמתה לה, כי היא הבינה מי היא דרך המראה הזו. אגב, איך התארת אותה? יובל דיין זה סיפור מדהים. תשמע, בזמנו כשקיבלתי את The Voice, אז אמרתי לסמנכ"ל רשת בזמנו, תשמע, אחרי 8 עונות של כוכב נולד, זה גדול עליי, כי הם עשו עבודה טובה. כבר בעונה השמינית זה קצת נחלש בכוכבים שהגיעו. ואז הלכתי ושאלתי אם הייתי זמר, איפה אני יכול להיות. אז הלכתי וביליתי קצת על הדשא של רימון, והלכתי להסתובב בקיבוצים בצפון ודרום הארץ, והלכתי לקפה תל אביב. והבנתי שיש עוד זמרים לגלות, ויובל, גילינו אותה כשעשינו אודישנים, הגענו לשטח בחנות נגינה באשדוד. פשוט הגיעה ילדונת שדודה שלה תהיגה אותה ואמרה לה שמגיעים לאשדוד, קרוב לבית. הנגשנו בעצם את ההגעה שלנו לשטח. לא היה מקום בארץ שלא הגענו במטרה לחפש זמרים וזמרות. עכשיו נדב, אתה המנהל האישי של נטע ברזילאי, ואתה בעצם הולך איתה כבר מימי הצבא. שנים רדפו אחריכם מתוכניות הריאליטי. ממש. מה, תספר רגע על איך זה עבד. לא, לא, פתוח, שומעים? סבבה. שנים רדפו אחריה, שנים על גבי שנים, עוד כאילו מלפני שהייתה בצבא, שהייתה עוד בת 16. איך בכלל הכירו אותה? זה רץ מאוזן לאוזן, מפה לפה, ואם יש מלהקים מספיק טובים שיודעים את העבודה בשטח ומחפשים טוב והם יודעים למצוא, והיא פחדה, ואני חושב שמה שנטע השכילה ועשתה נכון, שהיא באה בגיל 24, שזה היום נחשב לגיל נורא מבוגר להגיע אליו לריאליטי, אבל היא הגיעה כבר שלמה, בוא נאמר, במרבית האחוזים מחיי, היא כבר הבינה מי היא. היא הגיעה מאוד שלמה, היא הגיעה ואמרה, אני באה, אני זוכה מקום שלישי, אני אשיר שיר בקוריאנית בגמר כדי שאני לא אזכה בכלל. לא היה לה אפילו, כאילו, היא לא רצתה להיות שם, ממש ככה, היא כאילו, אמרתי לה, תקשיבי, את הולכת לכוכב, את זוכה בכוכב, ואת זוכה באירוויזיון. רגע, מה זה היא לא רצתה, אז למה היא הלכה מלכתחילה? כי לא היה לה לשלם יותר שכר דירה באיזשהו מקום, ואמא שלה אמרה לה, אני לא משלמת יותר את השכר דירה של דירה בתל אביב, או שתחזרי להוד השרון, או שתתחילי לעשות משהו. והייתה תחושה שהיא צריכה
לשווק בהשתתפות שלה משהו מעצמה? תראה, או שנטו רק באים לשיר? נטה לא ראתה את זה על עצמה. כאילו נטה לפני שהיא עוד הלכה לכוחה ואמרה לי, תקשיב, אני עכשיו עם להקה, בוא תנהל אותנו. אמרתי לה, איזה, למה את צריכה להיות חלק מהרכב? את נטה ברזילאי, כאילו גם לפני שהיא עוד הייתה נטה ברזילאי שכולם הכירו, היא תמיד הייתה מסובבת ראשים ברחוב. תמיד זה הייתה עניין איתה, כאילו מי זו? כי היה בה משהו מעניין, מרחוק. אז זה לא שאמרנו בוא נוציא את האישיות שלה, אבל היא גם היה איזה אחד השלבים שאמרה לי, קשיב, מלבישים אותי לא טוב, ואני רוצה להיות אייקון אופנה, וזה עוד לא היה, זה כאילו נשמע נורא רחוק, זה לפני 6 שנים, עוד לא היה עניין סביב האופנה עם זמרים בדיוק, עוד לא היה דבר כזה צוות ביוטי בארץ, זה משהו שקצת נטע הביאה אותו, ואמרתי לה, אז בתוכנית שאמרה לי שלא לבישו אותה טוב, אמרתי לה, עזבי אותך, כאילו, תהי זמרת, אחרי זה נחשוב על פשן אייקון. אבל היא ידעה שזה מה שהיא רוצה, וזה מאוד מאוד הוביל אותה. עכשיו, זאביק, אפשר להגיע לעולם הזה גם בלי תוכניות ריאליטי, אבל כן מה שדומה בתוכניות הריאליטי ובכלל בפריצות, זה שתמיד מחפשים איזשהו סיפור, נכון? זאת אומרת, מגיע לך אומן חדש בתחילת דרכו שרוצה לבנות את עצמו ולקבל חשיפה, פריצה. על זה יושבים דבר ראשון באסטרטגיה, על הסיפור האישי? יושבים קודם כל להבין באמת מי זה האומן, ואיזה אישיות יש לו ומה הוא יכול לספר, איזה סיפור, מה הוא יכול לתת חוץ מהשיר, חוץ מהאומנות, למה ירצו אותו, לצרוך אותו, ואיך הוא יכול לספר את הסיפור שלו. ולפעמים, אגב, הסיפור הוא בא מריאליטי, נגיד מרגי, שבא בתור, היה בעונה עם נטה. אותה עונה עם נטה, אנשים לא זוכרים את זה אפילו. אז שוב, העבודה איתו, לאורך השנים עם המנהלים שלו שעושים עבודה מדהימה, זה לקחת אותו מהמקום של הכוכב ריאליטי, שאומנם הוא קיבל שם את החשיפה הנהדרת, ולא אגב עשה טוב שהוא לא זכה, כי זה אבל לעשות איתו את הדרך של מי כוכב ריאליטי לכוכב, ומי חבר של לדבר עצמו ולבינלאומי, זה דרך שהיא דרך שצריך לחשוב עליה ולבנות אותה בצורה מאוד נכונה ואיך. וזה סופר מעניין, כי עוד פעם, אנחנו משתנים, האומן משתנה, העולם משתנה, המוזיקה משתנה, ואתה צריך כל הזמן לכתוב את הסיפור הזה מחדש. זה לא סיפור שאתה מחליט עליו, והנה עכשיו אנחנו, וזה רץ. אלא יש איזושהי התפתחות של כמה ערוצים במקביל שאתה חייב להיות מאוד ערני אליו, ולספר את הסיפור כל פעם מחדש בכל מיני ערוצים, ולא רק דרך המוזיקה. אבל תכניס אותנו רגע שנייה לחדר הישיבות הזה, שבו עושים את הדיונים האלה. מה, זה כמו איזה חקירת שבק של, כאילו, מה יש לך לספר לי? כזה? למכור את הסבתא שלך, למכור את האמא שלך, כל הזה? לא. לא. זה... לא. לא, אתה יודע, לא צריך למכור שום דבר. צריך לספר את הסיפור וצריך להבין, לייצר את הסיפור שאתה רוצה לספר. כי יש סיפורים שאתה לא רוצה לספר. לא את הסבתא ולא את... יש דברים שאתה ממש לא רוצה לספר. שהם אישיים ושהם פנימיים, ויש סיפור שאתה רוצה לספר אותו, ואז עוזרים לאותו טלנט לספר את הסיפור הזה. והסיפור, אנחנו צריכים להבין איך אנחנו רוצים לספר אותו, מי אנחנו רוצים שישמע אותו, ואז לבחור את האפיקים לספר את אותו סיפור. והם צריכים להיות משולבים ורקומים בתוך היצירה. וגדי, אתה יכול לתת דוגמה שהיא בעיניי יוצא דופן, אגב גילוי נאות מדובר בחבר אישי, אילי בוטנר, שהוא עבר בכלל דרך אחרת לגמרי בהגעה שלו למעמדו היום ולסטטוס שלו היום בתעשיית המוזיקה. אתה יכול קצת לשתף בתהליך בתור אחד ש... שותף שלו לדרך? כן. אני יכול להתחיל מהערה קטנה? בוודאי. מה שנאמר לפניי, וזה יוביל לאילי בוטנר. הבעיה שלי עם ריאליטי היא, התוכניות הן נהדרות, החשיפה היא נפלאה. נטע הגיעה בשלה, והיא הייתה נטע, ומי שאהב אהב, ומספיק אהבו, וזה הלך לאן שזה הלך. הבעיה היא שהרוב המוחלט של המועמדים מגיעים כשהם עוד לא בשלים. ומה שקורה שם זה שאתה בעצם מתחיל לבנות את הקריירה שלך מהפנטאוז. הסכנה היא כמובן שכשאתה בונה משהו מהפנטאוז בלי יסודות, בסוף זה נופל לך על הראש וזה קורה די מהר. ברגע שהתוכנית מסתיימת, גם אם לא הגעת לגמר, גם אם בחצי גמר, רבע גמר, כל המדינה מכירה אותך. עכשיו מתחיל מרוץ מטורף של להחזיק
את הדבר הזה באוויר, ובן אדם מחוץ לתוכנית הטלוויזיה, כשהמצלמות כבר קבות, ועכשיו צריך להתחיל לעבוד בתוך תעשיית המוזיקה ועם עצמו ולגבש את עצמו, ושעון החול כבר התהפך, זה מאוד מאוד מורכב. אני פשוט מדבר כמי שהיה מנהל את השיחות עם הרבה מאוד ניצולי ריאליטי, סליחה על המילה הקשה, אבל באמת הם הגיעו עם טראומות. אני מסכים איתך מילה במילה. הם ממש הגיעו עם טראומות, זה מה שמייחד את נטע. מרגי הגיע בשל מאוד, ואלה באמת אנשים שמצליחים למנף את הריאליטי לתוך קריירה, כי הם מגיעים כבר בשלים. המלצה לכל מי שיושב פה, ריאליטי כן או לא, אין תשובה מוחלטת. אם זה מתאים בשלב של הבשלות האישית של הקריירה, אז by all means זאת חשיפה נהדרת. ואני רגע שם כוכבית. כן. אני רגע שם כוכבית, כי הבשלות, שימו לב שהוא שם בכפיפה אחת בשלות של מרגי ושל נטע ברזילי, כשביניהם יש כמעט עשור בגיל. זאת אומרת, זה לא סיפור של גיל. חד משמעית. זה איזושהי בשלות אישית. סיפור של פרסונה, וזה אנשים. ואני יכול להגיד לך שהיום כשהיו באים אליי, לייעצתי בעונה האחרונה של האקס פקטור, שאלתי, באמת, כל מתמודד שניגש, מאיזו סיבה בא לו להגיע לחוויה הזאת? אז אני שואל אותם תמיד אם יש להם כבר שירים במגירה, פשוט, ואם לגמרי. יש להם הזה. כי כמלהק, אגב, ביום למחרת, אתה יודע, אני רוצה את האינטרס של מי שנתתי לו במה. ברור. ואם ביום למחרת המגירה שלו ריקה משירים, או ריקה בכלל מהסטרטגיה, או מהאנשים שיעזרו לו, אז זה לגמרי. לגבי אילי בוטנר, זה סיפור נורא, זה סיפור מקסים וזכות גדולה מאוד להיות חלק מהקריירה הזאת. אילי בעצם היה נגן גיטרה של עברי לידר. אני עבדתי עם עברי באליקון על האלבום שנהיה זכיתי לאהוב. רייכל היה הקלידן של עברי, בוטנר היה גיטריסט של עברי, הייתה לו להקה מעולה לעברי. ותוך כדי עבודה עם עברי, רייכל הגיע עם עתיק עבודות שלו, זה סיפור אחד, ובוטנר הגיע עם עתיק עבודות שלו, זה סיפור אחר. בוטנר לא זמר, ומה שיפה בו, ואני חושב שזה נורא חשוב לאומן לדעת איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר, בוטנר זיהה מהר מאוד שהוא לא זמר, והגיע עם מחברת שירים מדהימה. ניסינו עם נינט, מיד אחרי שהיא זכתה בעונה, עשינו מין הקלטות שבהן בוטנר כתב והלחין את כל השירים והוא מנגן גיטרה, רייכל על הקלידים, גלעד שמואל לתופים ונינט שרה. זו נבחרת. ואני באתי לאליקון ואמרתי, הנה האלבום, והם נורא חששו מאלבום שנכתב כל כולו על ידי כותב אנונימי. אחד. אוקיי, ואז בעצם, אנונימי. בסופו של דבר לימים, נינט עשתה את זה עם אביב גפן, שזה כן כותב אחד, שני הלעיתים היחידים מתוך אלבום, אותו אלבום היו מבוטנר. ואז בעצם בוטנר קיבלנו את ההכשר, אמרנו, אוקיי, כותב לעיתים. מה עושים עכשיו? ואמרתי לבוטנר, וזאת תרומתי הצנועה לקריירה של בוטנר, אמרתי, תקשיב, אנחנו נביא זמר ששר את כל השירים, כי רק אז יבינו את החותם שלך. ברגע שהשירים מתפזרים באלבומים של אחרים, פחות מבינים איפה הסיגניצ'ר סטייל של בוטנר. בוטנר כותב עם DNA מאוד ישראלי, ילד קיבוצניק, עם ילדות לא פשוטה, עם בית, הסיפור בחוץ, אז אני מרשה לעצמי לספר, בית שהתפרק, ההורים התגרשו, טראומה שנוגעת לאח, לאחיו הגדול, וכל השירים הם אוטוביוגרפיים. עכשיו, הקסם של הקריירה הזאת שייכת לעידן של תמימות בהשוואה למה שקורה היום, כי אנחנו התחלנו לעבוד ב-2006, האלבום עם רן יצא ב-2007, אנחנו רצים יחד 16 שנה, וזה עולם אחר, כי ב-2007 אתה עדיין יכול לקחת איתך קהל למסע, והוא מתלווה אליך, והוא נאמן, וברגע שהוא נדלק על הסטייל, אז הוא ממשיך לשאוב אותך לתוך החיים, והוא בהגדרה מה שנקרא פן. היום הרבה יותר קשה לייצר את זה. הקסם של אילי זה השירים, וכמו פול מקארטני, שאלו פעם את פול מקארטני, למה אתה עוד דלוק? מה? אז הוא אמר, אני בשיר הבא. אני תמיד רוצה לכתוב שיר יותר טוב את השיר הבא. אני חושב שזה מה שמאפיין את אילי, והקסם השני שמאפיין את הקריירה הזאת, שהיא נורא לא סטנדרטית, כי זה כותב מלחין, הוא לא שר. זה בעצם היכולת כל פעם לשדך לשיר את המבצע הנכון. עכשיו, יש פה שיקולים מסחריים, אבל קודם כל יש פה שיקולים של מי הזמר הכי טוב לשיר. ואני גאה להגיד לכם שזה מוכיח את עצמו. כשאתה מביא את הקול הנכון ואת האישיות הנכונה ואת הפרסונה הנכונה לחומר גלם, וזה מרגיש חיבור אותנטי אמיתי, בדרך כלל התדר הזה מגיע גם לקהל. אני לפחות עובד מהמקום הזה, וזה עובד בגז. ואורי, הדוגמה אצלך היא גם כן יוצא דופן, ומעניין אותי עד כמה זה היה מתוכנן ואסטרטגי, הקבוצה הזאת של בוגרי רימון. פתאום הייתה איזו תקופה שזה ממש הייתה תופעה בתעשיית המוזיקה.
נזכיר, מירי, קרן פלס, אריק ברמן, נאיה קורם. לא מתוכנן, ולא אסטרטגי, ולא כלום. איך אתה מסביר את זה שפתאום היה איזה פרק זמן של התפוצצות כזאת דווקא מבית ספר מלימודי האקדמיה? תראה, קודם כל, אז בואו עכשיו נקרא לילד בשמו. אותה כתבה שפורסמה אז, היה כאן, אני גם ממש זוכר את זה, כאילו היה דאבל ספרד כזה עם לינקים, כמו DNA כזה, קראו לזה חבורת רימון. עכשיו, מעולם לא היה, אתה יודע, פורום כזה שיושבים בכיתה אפלה ברימון וזוממים להשתלט על הפלייליסט. מה שכן היה, וגם לא היינו כולנו בני אותו מחזור. מדובר פה בעצם על אנשים מכמה מחזורים שונים שלמדו באמת באותה תקופה של הבית ספר, מי שלמד, מירי הייתה בדשא, אני וקרן למדנו. אבל בסופו של דבר, וזה אחד מהדברים הכי יפים בבתי ספר למוזיקה, בכל העולם, ואני גם אומר את זה פה לסטודנטים שלנו, שאתה מגיע בעצם לשתי מטרות. המטרה הראשונה זה בעצם לקבל את הידע ואת הכלים ואת הטכניקה, והמטרה השנייה זה שאנחנו, כל אחד, כל מוסד בעצם, קיבצנו חבורה של אנשים עם אינטרסים דומים. ובסופו של דבר זה הגיע למצב שבעצם, אתה יודע, מירי הייתה צריכה שירים, לא הבינה כלום, הגיעה בלי שום רקע של להקה צבאית או הבנה בסיסית של עולם המוזיקה, מה זה פלייבק, מה זה עיבוד, מה זה מפיק, מה זה מאבד. אז היא כתבה שירים. קרן בעצם הייתה, קרן התחילה כיוצרת, בשלב יותר מאוחר היא התחילה לשיר שוב. אנחנו יכולים לעשות פה פאנל שלם אחר בעצם על גם מתקשר למה שגדי אמר, על ההבדל בין יוצר, מלחין, שאומר אני יוצר ומלחין, לבין תקופה של היום שכמעט כל אחד הוא גם שר, הוא בטוח שהוא זמר, כמו שאתה אמרת גם הרבה פעמים אף על עצמו. אריק למד בכלל שכבה מתחתנו, ואני המלצתי עליו למירי. אני בכלל הלכתי לתיאטרון תמונה, שם היה איזשהו פרויקט גמר עם זמרת צעירה שכתבה למירי, שקראו לה איה קורם, שהייתה שנתיים מתחתנו בכלל, ואז ראיתי את אריק על הבמה ובאתי למירי, אמרתי, אנחנו מחפשים שירים, הנה יש פה אחד שכותב שירים. עכשיו, בסופו של דבר זה נכון, כל הצ'אנל הזה באמת עבר דרך אותן שנתיים ברימון. היה נטוורקינג. כן, אבל אני באמת, אני חשוב לי להגיד שזה לא היה באמת איזשהו משהו מתוכנן. זאת אומרת, זה שאחר כך הכתב זה היה טל, לא זוכר מי כתב את הכתבה הזאת, עשה את זה, ובאמת מערכת יחסי הציבור של רימון שהייתה מאוד, מי? טל פרי, יפה, היה במעריב, מאוד, לא? כפרה עלייך, איזה זיכרון. נכון, אז שטל פרי כתב את זה במעריב, ומערכת יחסי הציבור המשומנת והיעילה של רימון הבינה את זה, והפכה את זה ליחץ לבית ספר, בואו לרימון ותהיו מירי מסיקה, אריק ברמן, נאיה קורם, קרן פלס, זה סבבה, זה חלק מהתעשייה והכל טוב. וזה הדבר... גם שרת אתכם? כן ולא, כן ולא. כי נניח אני יכול להגיד שבתקופה הראשונה, שעוד היה ניסיון להבדיל באמת בין מירי לקרן ולאיה, וגם בסופו של דבר רוב הדברים גם עברו דרך הפריזמה שלי, בטח האלבומים של מירי ושל איה, אתה יודע, בסופו של דבר הייתי גם מפיק צעיר, פחות או יותר אותו מערך סאונדים, אותן תפיסות, אז בהתחלה זה דווקא לא לחלוטין היה בשפחנו. ולא פעם ולא פעמיים היו מבלבלים בין מירי לבין איה לבין קרן, והן היו מתחרפנות מזה, כאילו, איך אפשר לא להבדיל. אבל שוב פעם, זה גם העניין... מה זה? מירי וקרן כל הזמן אומרות שהיו חברות טובות ברימון. אחיות, מה זה חברות מאוד טובות? הן חברות מאוד טובות, כן. כי בסופו של דבר בתור אומן אתה רוצה את הטביעת אצבע. אתה רוצה שיכירו, היחסים בין מירי לקרן, בוודאי שהם הרבה מעבר לחברות. אבל כשזה מגיע למקום הפרטי שלך, למה שאתה רוצה להגיד לעולם, לאיך אתה רוצה שיתייחסו אליך, אז בסופו של דבר אתה כן רוצה שידעו מה ההבדל בינך לבין מישהו שהוא החבר הכי טוב שלך. ברור. אני חושב שאין דבר שיותר מבאס את נורית גלרון ויהודית רב מצד היום, מאשר זה שמתבלבלים ביניהן. רגע, עכשיו אני רגע רוצה שנייה לחזור לעניין הריאליטי, ואז אני רוצה לגלוש משם לאינטרנט. בואו נדבר רגע באמת על היום שאחרי. נדב, נטע ברזילאי, כאמור, הגעת איתה כבר מה שנקרא מבית לתוכנית, והיא כבר הגיעה עטופה, וכנראה שהיו שירים במגירה, אפרופו מה שצריך לגלל. את האמת שאת נטע לא היה שירים בכלל, וואלה. כי זה גם אחד המשברים של נטע, שהיא טסה לאירוויזיון, אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל היא לא רצתה את טוי, היא הגישה את בסה סבבה לוועדה. נקלעה לסיטואציה. והיא לגמרי נקלעה לסיטואציה, ובחרו בטוי. והפחד שלה היה מאחד המקומות, שזה השיר עכשיו שמתג אותה לכל החיים, כי אין לה שום שירים מלפני. הדבר היחיד שהיה זה ביצועים ביוטיוב, אבל בוא נאמר, לא התעשתנו מהר מדי, כי השיר בסה סבבה יצא כמעט שנה אחרי האירוויזיון, ובאמת זה לקח הרבה זמן, וגם
לא, נטע לא מוציאה שירים בסדירות מאוד גבוהה, היא מוציאה שירים מאוד, לוקחת הזמן, כל יצירה חשובה לה מאוד, ובהקשר של הריאליטי, מה שבאת להמשיך להגיד, נגיד ולרי חמתי ש... עד לפני רגע ניהלת גם את ולרי חמתי, ששם היא הונחתה עליך אחרי שהיא סיימת הריאליטי, זאת אומרת היא הגיעה לבד. היא הגיעה גם בלי כלום, וגם יש מרוץ תמיד בין מקום אחד לשניים, אני יכול להגיד, שעבדנו בלהוציא את השיר לפני שתמיר גרינברג הוציא את השיר שלו. זה היה חלק מהאסטרטגיה שוולרי תראה שהיא, שממש בחודש שהיא סיימת התוכנית כבר הוצאנו לשיר, כדי להראות שהיא כבר מתחילה לרוץ וכבר התוכנית מאחוריה. רגע, זאת אומרת אתה מתחיל לנהל אותה בעוד העונה עדיין בעיצומה? אני מתחיל לנהל אותה בעוד העונה בעיצומה, ומבין שגם אין לה שירים, ואנחנו חייבים למצוא משהו שייצא כמה שיותר מהר. זאת אומרת היא צריכה כל שבוע לייצר שיר לתוכנית, שיהיה פיגוז ולהתקדם, אבל במקביל הראש שלה גם בכלל ביום שאחרי... זה היה כבר לקראת הגמר, אז כאילו בגמר הם כבר היו כזה, התוכנית צולמה מראש, אז היה להם רגע איזה פיק כזה של זמן עד הגמר עצמו. ואז היה לנו זמן לעבוד בעצם על שיר, שלקחנו בערך חודש וחצי, וממש חודש אחרי התוכנית הוצאנו את השיר. צחי, זה עניין של, סליחה על המילים הכבדות, זה עניין של חיים ומוות של קריירה, לא? אני לא חושב שזה חיים ומוות, אתה יודע, אני שומע את נדב מדבר, ואני יכול להסתכל על עדן בן זקן, שבעונה הראשונה של אקס פקטור לא האמינה שהיא הפסידה לרוז הפיליפינית בזמנו, ואני חושב שעדן היא דוגמה מדהימה למישהי שבה... אתה צוחק, אבל תשמע, עדן היא מה שהפכה להיות היום, כל סופרלטיב שאני אתן, אתה יודע, זה קורה, אתה יודע, זה קורה ובגדול, מכונה משומנת, עד שהגיעה לשרית פרנקו, היא התגלגלה בדרך, דרך מנהלים, ואני זוכר שאז ראית וזה אמרה לי, לא, אני לא בלחץ, וגם בנייה אחרי העונה הרביעית של The Voice, שאפילו לא הגיעה לגמר בזמנו, לקח לו זמן, אני אתן פה בכוונה שתי דוגמאות שונות, גם בגיל, שהתבשלו לאט, שגם רצו, וגם ספיר סבן, שרצו רגע למצוא לעצמם את מה הם, וניתקו רגע את ההתבוננות החוצה ממה קורה בחוץ, וסתם להתפשר כדי, אתה יודע, להוציא ראשון. שוב, אתה יודע, נטע היא באמת דוגמה פנומנלית למישהי שהכל קיים בה, כלומר, צוות מדהים, מנהל מדהים, מפיק מוזיקלי מדהים, אבל היא יודעת מה היא רוצה. אם אמן לא יודע מה הוא רוצה באמת, והוא רק רוצה להיות, אתה יודע, במסלול הנכון כדי להספיק ולסמן את אבי, בעיניי זה לא עובד. עכשיו, עשינו כרגע את כל הסריה הזאת בשביל באמת להראות את המגוון של, של הדרכים והכניסות לתוך העולם הזה, ואני רוצה לשאול אתכם עד כמה האינטרנט באמת מאיים על כל המוסכמות ש... שהכרתם עד היום, על כל הדרכים שהכרתם עד היום. אני לא חושב שהאינטרנט מאיים, ואני אתייחס באינטרנט לטיק טוק דווקא, כאילו אפשר לקחת את זה לעולמות האלה, שהיום נטע, אנחנו עובדים עם חברת תקליטים בארצות הברית, והיום אפשר גם לראות שהמון חברות תקליטים בארצות הברית, פה זה פחות מקובל, מחתימות כוכבי טיק טוק כדי להפוך אותם לזמרים. עוד לא שאני יודע שקרה שמישהו כזה שהוא התפוצץ כשהתחיל ככוכב טיק טוק ולא בא כזמר קודם, אבל יש המון זמרים שהיום בעצם מתפוצצים, שמכוונים את השיר לטיק טוק, כי once קורה משהו בטיק טוק היום זה לגמרי נתפס ולשם מכוונים. אבל זו בעיניכם זו רק הפלטפורמה שמשתנה, או שיש משהו מהותי שמשתנה, משהו שאולי מרדד את כל העסק, שוב, לא אקדמיה, ולא דרך הבמה, אתה יודע, לעבור דרך התחתים, ולא דרך לחפש איזה סיפור אני אספר, סיפור אישי, ואפילו לא דרך תוכנית ריאליטי, זאת אומרת, זה... תראה, המונח סיפור זה מילה שנזרקה פה, אני חושב שאותי ואת כל חבריי בתחילת הדרך שימו, אתה יודע, אתם מביאים סיפורים למסך הטלוויזיה. ממש לא. אני חושב שדיברנו על זה, אתה יודע, לפני שהגענו לפה. אני חושב שאני מחפש קריזמה, כלומר, לכל בן אדם יש סיפור. זו האמונה שלי. אני חושב שלא כולם יודעים לדברר את עצמם בצורה שיהיה לך, אתה יודע, בסוף, גם אני, נגיד, נתת דוגמה את בוטנר ואת רייכל, ומירי שעכשיו הייתה בלונדון והפכתי, אתה יודע, כל מה שהיא שדרה, זה היה, אתה יודע, מבחינתי, ה-must-see-TV, כאילו... אני רוצה לדעת שאצל כל אמן אני מצליח לראות מי האישיות שלו, מה הפרסונה שלו, מה אני מקבל ממנו ברמת הקריזמה,
ובסוף כן, מגיעים זמרים מאוד מוכשרים, אבל משהו מאוד אנמי, משהו לא יוצא החוצה. זה היה גם, אגב, לפני תחילת הריאליטי, גם בלהקות הצבאיות של פעם. יש את ירדנה ואת גידי, שאתה יודע, היו בקדמת הבמה, ויש לא מעט שהיו מאחור. כלומר, גם צריך להגיד, זה לא הכל הריאליטי הפך את זה. אני אתן דוגמה אחרת, אני חושב שכן, זה נכון שהמהפכה הדיגיטלית מאוד תורמת. אני יכול להגיד לך, בעשור האחרון אני בוחן ללהקות צבאיות, ואני יכול לראות את האנשים, המלשבים, המועמדים לפני שירות ביטחוני שמגיעים. אתה יכול לראות בדיוק ברגע שילד או ילדה פותחים את הפה ומתחילים לשיר, אתה יכול לראות את ההשפעות המוזיקליות שלהם מהבית, אתה יכול לראות את ההשפעות, את המשהו הרדוד, מה שמתאים, אתה יודע, לקרדי בי לצורך העניין, אז מגיעה ילדה שהיא בטוחה שהיא קרדי בי, אבל היא לא. ואתה יכול לראות, אני יכול להגיד לך גם משנה לשנה, שיש כמה... כלומר, ברשימות השירים שאנחנו מציעים, וזה באמת דוגמה יפה, כי אתה יודע, הלהקות הצבאיות זה עדיין דבר שקורה. שמורת טבע. שמורת טבע, וזה איזה מיקרו-קוסמוס שאתה יכול להתחקות, קצת להבין בצורה אנתרופולוגית מה קורה, את התמורות במוזיקה הישראלית, ועדיין בשירים שמתנגנים שם, זה בוטנר, וזה גלי, וזאת מירי, וזה דאדון, ולצד זה גם צריך להגיד שעדיין בשנים האחרונות, אתה יודע, יסמין מועלם מבחינתי זה משהו שמאוד מרגש, כי... ושי צבר, זה שניים שחיזרתי אחריהם, ובשלב מסוים אני זוכר ששי אמר לי, תשחרר, אתה מפתה אותי, זה לא יקרה. ואתה יודע, האנשים האלה הם זמרים, שמופיעים, וזה תענוג לראות אותם גם שהם הצליחו. כלומר, יש אופציות לכולם. היום ריבוי האופציות עוזר לזמר להתקיים, וזה מבחינתי הניצחון של התקופה. זה אביק? אני דווקא מת על המהפכה הדיגיטלית. אני חושב שזה עשה רק טוב למוזיקה. אני חושב שזה עשה דמוקרטיה ובחירה אמיתית של הקהל. למרות שנגיד, עדיין אנחנו, טוב שיש ריאליטי שיודע לסנטז ולסדר ולעצב כוכבים שכאילו הם מעלים, וטוב שיש, היום, נגיד היום הייתה ועדת פלייליסט גלגלץ, אז שיר אחד הכנסנו ביחד את של נטה וסטפן, עשינו שם עבודה על הדבר הזה, ואנחנו הכנסנו גם את השיר החדש של נרקיס. אז רגע שנייה בכוכבית, רק תסביר פה לקהל, מה זאת אומרת הכנסנו שיר לפלייליסט? איך אתה מכניס את השיר? וואו, זה עבודה, להכניס שיר לפלייליסט גלגלץ, זו עבודה... יש שם אורחים, יש שם שדרים, יש שם, יש... מה, זה פשוט לנג'ס להם בטלפון? זה לא לנג'ס, שיש שיר שאתה מרגיש שהוא ראוי ל... עוד פעם, יוצאים המון שירים. אתה לא מנג'ס לכל שיר ולא מנג'ס לכל אומן, אבל שיש שיר שאתה באמת מאמין בו וחושב שהוא צריך להיות שם, מהסיבות המסוימות שלא כל שיר יש לו סיפור אחר, אתה עושה את העבודה כאילו באופן אישי, בין אם זה בוואטסאפים או בשיחות או בלכתוב, ולפעמים אפילו מזמין את האנשים להופעה כדי לשמוע אותו כבר ואיך הקהל מגיב, ולפעמים אתה שולח את הנתונים בטיק טוק כדי שיבינו איזה חזק הדבר הזה, או צילומים שלפעמים ה... זאת אומרת, הכלי הזה של הטיק טוק אותך הוא משרת. אתה משתמש בו כדי לקדם. בטח. אני יכול להגיד לך שאנחנו השקנו את האלבום של אגם בוחבוט, אז השיר הראשון שתפס היה לב שחור טלטן, שהוא שיר מקסים, והוא נכנס ישר לפלייליסט, אבל זה לא היה השיר שחשבנו שצריך להיכנס. השקנו את כל האלבום, והם ישבו והם הזינו והם בחרו אותו, וידענו שהשיר שיקדם אותה בתור מבצעת ענקית, הוא שירי דיכאון. אתה יודע, זה שיר שכאילו הפך להיות איקוני בגלל הטיק טוק שישר אותו, ויש איזה קטע שהיא אומרת לקהל יותר חזק מה, וזה נהיה ויראלי ב... שזה התחיל מהטיק טוק ובגלל זה יעשה את השיר. בטיק טוק, שזה התפוצץ בטיק טוק בצורה מטורפת כזאת, אז הנגשנו את התופעה הבאמת לא נורמלית הזאת, שזה מה שאנשים רוצים לשמוע, שיש מיליוני אנשים שמעלים את השיר הזה, וחוזרים על ה... על אותה רפליקה, אז לקחנו את הנתונים האלה והנגשנו אותם לאורחים המוזיקליים, ואז באמת השיר הזה נכנס לפלייליסט גלגלץ ולכל הפלייליסטים, והפך להיות בין אחד מעשרת השירים או חמש השירים הכי מושמעים. אוקיי. כי זה השיר שהיה חשוב לה לזהות שלה ולתביעת קול שלה כמבצעת, מבצעת על. זאת אומרת, יש לנו איזה כיוון שאנחנו רוצים ללכת אליה כזמרת, יש לה עוד זמרות בתחום שלה, בגילאים שלה, ו...
הבידול שלה הוא לכיוון המבצעת, היא באמת זמרת, לפני שהיא כוכבת, לפני שהיא יפה, לפני שהיא היא זמרת. ושם השיר הזה הראה את המנעד שלה, הראה את האיכויות שלה, הראה את הקול שלה, גם הקול, אבל גם הקול הפנימי שלה. וזה משהו שהיה חשוב, אז אותו טיקטוק, אותה דמוקרטיה, אותה מהפכה דיגיטלית, בעצם שירתה את הדבר הזה. גדי, איך אתה עם הטיקטוק? יש לי יחסים מורכבים עם... קודם כל, מה שזאביק אמר זה נכון, יש המון פלוסים. יש דמוקרטיזציה של המוזיקה וזה נהדר, אבל כמו תמיד, יינג ויינג באים ביחד. יש המון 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 קשיים, ואני חושב שהם רלוונטיים לרבים מהיושבים פה ואלה שבאים בשערי המוסד הזה. אם כל בית אב הוא בעצם אולפן הקלטות פוטנציאלי, ברגע שיש שם ילד עם קצת נטייה מוזיקלית ומחשב, זה כבר אולפן הקלטות היום, כי הכלים והיכולות הם unthinkable לפני 20 שנה. במצב כזה, במצב שבו 100,000 שירים עולים ביום, שירים חדשים, 100,000 שירים חדשים ביום עולים לאינטרנט, זה 700,000 שירים בשבוע, תעשו אתם את החשבון של המיליונים של השירים בחודש. במצב שכזה, אין בעיה, זה נהדר שיש המון מוזיקה, הבעיה היא אחרת. הבעיה היא איך בעצם מכילים את הכמות הזאת, איך בעצם מסננים, או לא צריך לסנן, אבל איפה מדורות השבט, סביב מה מתקבצים, והרבה פעמים בעולם שיש בו כזה שיטפון, הדבר הכי רועש, לאו דווקא הדבר הכי משובח, כן? הוא זה שיצליח לצוף. עכשיו, גם בזה אין פסול. בכל דור ודור יש את הבויז בנדס וכולי וכולי. הכל בסדר, אני לא חושב שצריך להתייחס לזה כטוב או רע. אני חושב אבל שכן חייבים להכיר בזה שיש פה מהפכה מטורפת. אני חושב שהיא משנה לחלוטין את תעשיית המוזיקה. אני כמי שעבד כל חייו בתעשיית המוזיקה יכול להגיד לכם שבעיניי כרגע אין תעשייה. אני חושב שאם שחקן כמו אפל הוא שחקן מרכזי בתעשיית המוזיקה החדשה והמתהווה, והם עצמם, אפל, לא מגדירים את עצמם כחברת מוזיקה, זה רק מראה לכם עד כמה הגבולות התשתשו ועד כמה לא ברור כרגע מי שחקן, איפה הוא מתחיל, איפה הוא נגמר. יש עוד עניין אחד בקטע של תעשיית המוזיקה שחשוב לציין, תעשייה שבעצם נחשפת למצב שבו כל בית אב ואולפן הקלטות פוטנציאלי, מבינה נורא מהר שהיא לא יכולה להיכנס לקזינו ולהמר פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, 90,000 פעם, 99,000 פעם, בגלל שאולי שיר אחד בסוף יעבוד, כי זה מתכון לפשיטת רגל. מה שהתעשייה עושה בכל העולם, גם התעשייה האמריקאית, זה שהיא פשוט מושכת אחורה בשנים האחרונות, בעיקר מ-2015-16 זה התחיל להיות מורגש, והמשקיע הממסדי, חברות התקליטים וכו' וכו', זזות אחורה ואומרות, בעצם למה אני צריך להמר? בוא נראה מה הקהל אוהב. אם הקהל עושה לייק, וזה מתחבר לשאלה שלך על הטיקטוק, אני אלך לאותו אומן ואני אחתים אותו. זאת אומרת, יש לי רנטגן מלא של מה הקהל אוהב, בניגוד למצב של פעם, שבו היינו מחתימים אומן, אורזים אותו, משווקים אותו, מצלמים אותו, מקליטים אותו, משקיעים בו, יוצאים החוצה ואז רואים אם הקהל אוהב או לא, ובדרך כלל הוא לא אהב, ואז ההשקעה יורדת לדמיון. התעשייה כיום משחקת משחק שונה לגמרי. למה זה בעיה? הדמוקרטיזציה היא נפלאה, ומצד שני, אנחנו מרגישים נורא לבד. והקורס שאנחנו מעבירים פה כל יום ראשון בבוקר נועד כדי לנסות ולהיות איזשהו מורה נבוכים למוזיקאים בתחילת דרכם היום, שלא בדיוק מבינים מה קורה מהרגע שסיימתי להקליט השיר בבית. כי להקליט היום קל לי, אני יכול. מה אני עושה אז? איך מגיעים לקהל? איך משווקים? איך מגיעים לזוויק שעושה עבודה נפלאה? איך מגיעים לנדב? לא פשוט. והכמות והפלורליזם, צריך לראות איך מכילים את זה ואיך עובדים בזה, וזה לא פשוט. אורי, השתנו סדרי עולם. ההתייחסות שלך לעניין הזה. תראה, אפשר להתייחס לאינטרנט באמת, החל מזה שהרשתות החברתיות, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, הצילו את האנושות, ועד לתבוע את צוקרברג על פשעים נגד האנושות. כל אחד והאג'נדה שלו. אני יכול להגיד רק דבר אחד, שאחרי שגם אני, כמו גדי, ניהלתי עם זה המון המון יחסי אהבה, שנאה, כי גם דרש ממני לא מעט שינויים ועדכונים.
אני יכול להגיד שבעצם הדרך היחידה זה להתייחס, פשוט להבין שזה עוד כביש, עוד כביש עם חוקים משלו, מאפיינים משלו. המטרה היא מטרה של כולם. אני רוצה להצליח, אני רוצה שיכירו בי, אני רוצה גם להתפרסם, אני רוצה את הכל, גם כלכלי, גם אמנותי והכל. ואם אתה עכשיו רוצה לנסוע צפונה, אז פעם היה כביש אחד, נכון? היה כביש 4, שהוא היה הכביש המסורתי, קרי רדיו, טלוויזיה, כביש עם המון המון פקקים, פלייליסטים למיניהם, מי שמצליח להשתחל מגיע. ולאט לאט, תודה, מגיע עוד כביש, שנקרא כביש החוף, שהוא כבר כביש יותר מהיר. יש בו גם יותר תאונות, הוא עובר דרך פחות ערים, אתה פחות יכול לעצור, ועד לכביש 6, תודה, לצורך הגבלה, שזה הדברים המודרניים. כל אחד ייסע איך שהוא רוצה. באמת אני אומר, אמא שלי לא נוסעת על כביש 6. לא מוכנה. היא אומרת שאם יש שם תאונה, אתה עומד 5 שעות, היא גם צודקת. אתה לא תמיד מגיע הכי מהר. כל אחד יבחר איך שהוא רוצה להגיע, כל אחד יבחר גם את הדרך שלו. מן הסתם, בכביש המסורתי יותר, אז זה הדרכים שאנחנו יותר מכירים אותן כ-old school. זאת אומרת, בוא בעצם נייצר קודם כל את התוכן, זאת אומרת, נתחיל מהבייסמנט, נבנה את הבניין, נסייד, נצבע, ורק אז נקרא לאנשים האם אתם רוצים לקנות. ובמקבילה ההפוכה זה בדיוק כמו שגדי אמר, להפך, אני מתחיל מהפנטאוס. ואיך אומרים, קודם, עכשיו, זה לכאורה דבר שהוא היום ונורא, כי הוא לא נותן לך לעצמך שורשים. מצד שני, בגלל כל מיני מקרים כאלה, קרו לו מה דברים מאוד מעניינים במוזיקה ובתעשייה בכלל. בעיניי, אף פעם לא תחקרתי את תמירה בנושא הזה. אני חושב שהרי השיר שלנו של נינט, בין היתר, היה, בונה, יש לי פה מגה כוכבת, זמרת אדירה, איך אומרים, פופולרית, ויקח זמן עד שנמצא לחומרים. וזה לא רק להוציא כמו היום סינגל אחד. נכון? תמיד דיברו על האלבום של נינט. אביב גפן יכתוב את האלבום של נינט, אוקיי? וזה לקח זמן, וזה בין היתר, אני חושב, שהוליד את השיר שלנו. רוני דלומי, האלבום הראשון שאני עשיתי, שהוא בעצם בסופו של דבר אלבום קאברים. זאת אומרת, זה, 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 זה שירים קיימים שתורגמו על ידי אנשים מצוינים. נתן גושן למשל תרגם עוד לפני שהוא בכלל היה זמר יוצר מפורסם. וזה היה בין היתר כדי להרוויח עוד זמן. זאת אומרת, אני אומר, גם מהדבר הזה, לפעמים נוצרים דברים מאוד מאוד יפים ומעניינים. בסופו של דבר, כל אחד צריך להבין באיזה כביש הוא נוסע, ואני גם אגיד לך גם עוד משהו, גם מותר להתחרט. יש הרבה אנשים שאני מכיר שאמרו בהתחלה, לא לריאליטי, בשום פנים ואופן, והם כבר מבינים שזה חלק, שזה שער לתעשייה. יש כאלה שזה בדיוק להפך, אומרים לו, אני אהיה אולד סקול ואני רוצה כמו פעם, אני רוצה להגיע מהשטח, אפילו לא ברמה של הרדיו. כל אחד בוחר את הרכב שלו ובאיזה כביש הוא נוסע, כל עוד שהוא מבין את הכללים של הכביש הזה. יפה. טוב, נשארו לנו 7 דקות, זמן שלכם לשאול שאלות. אני יכולה להגיד משהו? בוודאי. אני הייתי באקס-פקטור, בעונה שלישית, ואני במסלול של שיווק בדיגיטל, ומאוד התחברתי לדברים שלכם, אני מאוד מאוד פעילה בטיקטוק וברשתות. ואני מאוד מחוברת לקטע הזה של כאילו הוצאתי 3 סינגלים ועברו משהו כמו 2.5 שלא הוצאתי שיר והוצאתי קאבר, ואני מאוד מבינה את זה, כאילו אני צריכה להוציא שיר מהר, ואני כזה, לא, כאילו, מצד אחד אני רוצה להוציא שיר דנס, מצד שני אני כאילו, אני לא יודעת אם זה מתאים לי כי אני גם לא רב, ואז לכי תופיע על במה ותרקדי, ואיך תעשי את זה, כאילו זה נורא מתחבר אליי, מאוד. אני יכול להגיד לך קודם כל זה, תודה רבה שלקחת אותנו לשיטוט במרתפי המחשבות שלך. אני חושב שזה דיאלוג מאוד מאוד חשוב, גם היום שאנשים באים לתוכניות ריאליטי, אז אני פוגש אותם והם בדיוק מספרים את הדבר הזה, את ההתלבטות, את מי הם. היום אגב, לא יודע איזה שירים ביצעת אז באקס פקטור, זאת לא עונה שהייתי מאור. את יוצא לאור של אהוד בנאי? וזה הרגיש לך שזה מספר את הסיפור שלך, או שזה משהו ש... אז אני חושב שכבר בבחירת השיר הראשון, הרבה פעמים ההפקה מדברת עם המתמודד כדי להבין, מצד אחד אנחנו כאנשי תוכן מאוד רוצים, אתה יודע, שרה שמואלי תבצע את ימי בנימינה. יש משהו מאוד מתכתב עם האזור ועם הארץ הישראליות שהיא מביאה. מצד שני, לפעמים, אתה יודע, אנחנו יכולים לראות את נינט באמת, אתה יודע, ים של דמעות, קיבל אותה כאיזה משהו כבת השכן, כשהיא בכלל רצתה לתת בדיסטורשנים ולהביא משהו אחר. אז הדיאלוג הזה הוא לא קשור לאף תוכנית, הוא דיאלוג שכל מי שכאן יושב בקהל, זה דיאלוג שטוב שהוא יעשה כל יום כשהוא קם בבוקר. מי אני, מה האותנטי שלי, מה בא לי, איזה השפעות, אנחנו גם משתנים כל הזמן. אנחנו רואים דוגמאות, הזכרת את אגם נגיד, אגם זה גם ילדה שכאילו השתנתה פתאום וקצת רצתה לעשות משהו אחר. קהל ישראלי הוא קהל קשה, צריך להגיד את זה, אנחנו מרגישים שכאילו כולם גדלו אצלנו בחצר. תשאלי את עצמך, את מה בא לך ואת זה תוציא. וזה דיאלוג מאוד מאוד פנימי. שלך.
תראי, אני לא... נשאלה השאלה, מה... מי ביקש? כולם שומעים את השאלה? כן. השאלה הייתה, מה דעתם של חברי הפאנל על אליאב זוהר, שזכה בעונה האחרונה של הכוכב הבא? תראי, אין לזה חוקים ואין לזה מתמטיקה בשום צורה. הלוואי והיינו נביאי עתיד, אני חושב שכולנו היינו במקומות הרבה יותר טובים היום, והיינו יודעים איפה לשים את הז'יטונים. אין לזה חוקיות, אני יכול להשוות את זה לצורך העניין לרביב כנר, שאפילו לא היה בגמר של הכוכב הבא, ואני יכול להגיד לך שאם לי היו באים ואומרים לי, בוא תיקח לנהל אותו, אני לאו דווקא בטוח הייתי רץ לעשות את זה, ותראי איך זה התפוצץ. אז בעיניי אין לזה חוקים, ואנחנו לא יכולים לדעת, אבל אני מאוד אוהב את השירים של אליה, ושיהיה לו בהצלחה. ומה הכוונה? בגלל, אני מניח שמתכוונת לייחוס לאבא שלו, לשר מיקי זוהר. אני חושב שזה דווקא משהו שבאומנות אולי, או בתחום הזה, דווקא היה יכול יותר להזיק לו מאשר לעזור לו, בעיניי. אגב, צריך גם לומר שאבא שלו הקפיד שלא להיות נוכח בצילומים, לא להיות בקהל, זהו, יהיה רק לגמר. כן. מתוך ההבנה שהדבר הזה יכול לגנוב לו את הפוקוס. או... ובסוף גם צריך להבין שכל בן אדם שמופיע על המסך, הוא מביא את, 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 את סך מישהו. כלומר, הוא יכול להיות ימני, הוא פריפריאלי, הוא פיליפינית שעובדת בארץ כדי לעבוד. כלומר, כל בן... אתה מתעקש לקדם פה את רוז, אני קולט. לא, אני נותן... אתה ממש... אני נותן דוגמה, אני נותן דוגמה אגב, כי באמת זה היה... אולי יוצא לסינגל בקרוב. אמן בשבילה, אבל אני נותן כדוגמה את זה שבזמנו כשהיא ניצחה בעונה היא, כולם היו בטוחים שעדן תנצח. ובסוף, אנשים הם מי שאנחנו רואים. כלומר, אם באותה עונה באמת של אליאב זוהר צפו קהל ימני, והקהל הימני החליט שהוא הפייבוריט שלהם, אז זה גם משפיע, כן? אגב, מי אמר הראל מויאל ולא קיבל? מי אמר הראל מויאל ולא קיבל? אפרופו, כולם היו בטוחים שעדן תיקח. כן. כן. האם כאמנים, בכל אחד שנביא את האינטרנט שלו, מה קורה שלו, אתם חושבים שיש לנו נטו, או שזה בילט אין בחברה הישראלית, שזה חייב לבוא עם סיפור? אני רוצה לענות. בבקשה, גדי. אנחנו מכירים מהכיתה. אני אגיד לך מה ההבדל בין להיט לבין קריירה. בלהיט, השיר הוא המוצר. שם זה מתחיל, שם זה נגמר, כולם שרים אותו. כמו שאמרתי קודם, תשאלי מי מבצע, יגידו לך ככה, זה לא כך משנה. קריירה, האומן הוא המוצר. זאת אומרת, זה כבר לא חרוזים בדידים, אלא זה כבר שרשרת של חרוזים. והעובדה שהולכים עם האומן משיר לשיר לשיר, זה בגלל שמשהו באישיות שלו, משהו ב-DNA שלו, משהו בחותם שלו, משהו באיך שהוא מעביר את השיר, משהו באיך שהוא מתקשר, משהו באיך שהוא גם מצליח לייצר דיאלוג דרך הרשתות החברתיות, כל הדבר הזה, כל החבילה הזאת מובילה אליו או אליה. ולכן השאלה שלך, האם מספיק השיר או אני צריכה גם להביא את הסיפור? השאלה שלי כלפייך היא, האם את רוצה להישאר אלמונית, לייצר שירים, לשגר אותם דרך מבצעים או צינורות שונים, לשמור על החיים הפרטיים שלך ודיינו? או האם את רוצה לנסות ולייצר קריירה? אם את רוצה לנסות ולייצר קריירה, אני טוען, אני לא יודע מה יגידו עמיתי, שאת צריכה לבוא קדימה, כי את בסופו של דבר החוט שיחבר בין כל השירים ויהפכו את השירים למשהו שהוא, יהפכו את הקריירה לשלם שהוא גדול מסכום חלקיו. מי שהיום לא רוצה לבוא קדימה ולא רוצה להיחשף ולא רוצה לספר סיפור, אלא משאיר את השירים שם בחוץ, מעניין, אני לא אומר שאי אפשר, אבל אני חושב שלאורך זמן זה יהיה הרבה יותר קשה. תראי הציע, כאילו היא די מסתתרת, את לא, את לא יודעת המון עליה, ועדיין עושה קריירה מטורפת. הנה עכשיו שהיה את ערב השנה החדשה במסיבה הזאת של מיילי סיירוס, בטח ראיתם, וואו, כאילו, אז אפשר לא להיות אאוט פרונט, ואם המוזיקה מספיק טובה ויש מי שיצרוך אותה. אבל גם סי, אגב, לקחה את זה והפכה את זה בדיוק לטיקט שלה. אני מזכיר לך את ההופעה שלו בישראל, ש 80% מהישראלים הרגישו מרומים. אני טיפלתי בהופעה הזאת. כן? אז אני ישבתי שם והרגשתי שנעים לי, כי זה מה שאני גם מכיר ממנה, ולא רציתי יותר. אבל היא השכילה לקחת את הדבר הזה ולהפוך את זה לחלון הראווה שלה. אבל
אם השיר טוב זה לגמרי יכול לתפוס בעיניים. לא צריך סיפור ולא צריך כלום. שיר טוב זה שיר טוב, טוב זה שיר טוב. טוב. השאלה אם זה יספיק. זה מה שאני אומר. השיר יצליח, אבל מי שר אותו? גם טונה לצורך העניין לא נחשף בכלל לתקשורת, ואף פעם אני לא חושב אישית שראיתי את הסיפור של טונה, או זכיתי לשמוע עליו את סיפור חייו מלבד היותו מי שהוא, לא חושב שהרבה אנשים נחשפו לזה, והדבר הזה קורה, והוא עד היום כמעט ושומר לו להתראיין. אני חושב שרק לאחרונה היה לו רעיון ראשון בגיא פינס, שהוא כבר שנים, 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 שעוד היה לו את י' א' 2, והיה לו את רוק 30, התפוצצו, ועדיין לא ידעו לשים את האצבע ולהגיד מי הוא ומה הסיפור שלו. אבל שוב, המוזיקה צריכה להיות מאוד טובה. השנה שעברה טיפלנו בשני מופעים של דניס לויד, שלא אוהב להתראיין, לא רוצה להיחשף, ולמלות פעמיים נוקיות, שאין לי את האומן, אז יש את ההצלחה בחול ואת השירים, אבל שוב, זה באנגלית, והרדיו בארץ פחות משדר את האנגלית, זה חתיכת משימה. אז כדי לעשות את הדבר הזה, צריך משהו שייכנס קדימה, במקום הסיפור, במקום האישיות, וזה בהחלט יכול להיות מוזיקה טובה, או כמו עושה איזה אימג' שהוא סופר מעניין, אבל צריך לחשוב על כל הדבר הזה, כי משהו צריך להיות שם. הבן אדם בסוף לא רק רוצה לשמוע שיר, כי אחרת למה הוא יבוא, הוא יכול לשמוע את השיר, נקסט. צריך להשאיר אותו עם משהו, הוא צריך לתת לו איזשהו רגש, ואם לא מייצרים את זה עם הבן אדם, צריך לחשוב עם מה מייצרים את זה. צחי ואורי, ואנחנו נסיים. אני חושב שזה באמת, ביחס למה שאמרתי לפני, שזה באמת נורא נורא תלוי באיזה דרך את הולכת. כי בסופו של דבר, אם תחליטי שאת הולכת לריאליטי, ריאליטי לא משנה איך צובבי את הגלגל, בסופו של דבר זה איזשהו בלנס בין האישיות של האומן והיכולות שלו לבין הסיפור ומה שהוא מביא איתו. וכדי לאזן את המשוואה, איבן שלי תצטרכי את הסיפור הזה. לא יודע אם זה יהיה בפרק הראשון או השני, מתישהו הדבר הזה ייכנס. מצד שני, בכבישים אחרים, בדרכים אחרות, שלפעמים הם גם באמת הרבה יותר איטיות, לפעמים גם הרבה פחות מתגמלות, לאו דווקא תצטרכי את הסיפור, ויכול באמת להיות שתוכלי בעצם לרכב על השיר, על היצירה, על כל הדברים שמסביב. שוב, להכל יש מקום. אני יכול להגיד לך גם עליי באופן אישי, במכללה פה, יש המון המון אנשים עם המון המון סיפורים מטורפים, אנחנו כולנו יודעים פחות או יותר ומכירים. יש אנשים שנחשפתי לסיפור שלהם כשהם סיימו את שנה ד', לא ידעתי בכלל כאילו, וזה לא, ודווקא אפילו שמחתי שבעצם הכרתי אותם בגלל המוזיקאים שהם, בגלל האופי שלהם, ולאו דווקא בגלל הסיפור שלהם. זה הכל תלוי בעצם באיזה דרך את מחליטה לצאת החוצה לאוויר העולם. צחי, אני אגיד, אני ממליץ לך לשבת עם עצמך ולעשות, איך קוראים לך? רייצ'ל, תנסי לחשוב מה הערכים האישיותיים שלך, זה תרגיל שאני עושה הרבה פעמים עם האנשים שאני עובד איתם, ותנסי לראות אם יש לך כבר שיר שעומד, עד כמה הערכים שלך, כולם, חלקם, נמצאים בתוך הדבר הזה. כי בסוף, כשאת שומעת את מיק ג'אגר, את שומעת את הסיפור חיים של מיק ג'אגר, כשאת שומעת את אופרה חזה, את שומעת את הסיפור חיים של אופרה חזה. זה לא חייב להיות סיפור, זה צריך להיות משהו שבסוף יוצא מהאסנס שלך, מהמהות שלך. המונח הזה, סיפור, זה בכלל משהו אני חוטף מנו צמרמורת, כי בסוף יוצר וגם מישהו לא סינגר סונגרייטר, אלא מישהו שכותבים עבורו, זה בסוף צריך, המאזין רוצה לקבל חוויה מלאה של רייצ'ל ושל השיר של רייצ'ל. וזה בעיניי החיבור הנכון שאליו צריך לשאוף. הסיפור יסופר בכל מקרה. זאת אומרת, השאלה היא רק מתי. כי נניח בדוגמה של אופרה חזה, או כמו בדוגמה של, אפילו של יהודה פוליקר, זה סיפור שסופר, הוא סופר עשרות שנים אחרי שכבר הייתה קריירה, בניגוד נניח לסיפור של רביב, כנראה שסופר בעצם באותו רגע. אני חושב שזה מאוד מאוד נכון, בסופו של דבר יהיה חיבור בין האומן לבין המוזיקה לבין הסיפור, זה מי שאת, זה מי שמרכיב אותך. השאלה היא רק בעצם מתי את מספרת את הסיפור הזה. זה גם קריירה, בניגוד ללהיט. נכון. צחי אליהו, נדב גזונטייט, זאביק דרור, גדי גידור, אורי זך, תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. לילה טוב. מיכל, את רוצה עוד להגיד משהו או שנשחרר את החבר'ה? אני רוצה להגיד תודה רבה גם לנירון דייט. מלך, מלך, מלך. תודה רבה.